הגענו, לא לי? כן, תראה מה זה. אני באיסלנד, איפה אתם שאתם רואים את זה, אה? היום השלישי לטיול באיסלנד. ישנו פה, זה השדרוג של הסוויטה שהיא עשתה לנו אתמול. יש פה קיר, מיטה ענקית, והכי חשוב, ניפוצקה אוכלת, הכנו שיבולת שועל, צלימים, והנה הנוף. אנחנו פה בוויק, הנה האוטו שלנו פה, התכסה בשלג, והנה אני מנסה להתמודד עם החיים. וואי, איזה טירוף זה! ורם, עם סיר מסלג את השלג. ורם מציל את היום. תזערי, וואי, זה מטורף. אני פגש באתר הבא. לעצור בדרך, והנה הנוף. את יודעת מה לי? אני ואת גמרנו, אני הולך. כן, אני הולך לשם. לי לאן ללכת. טוב, עצרנו באמצע הדרך. תראו איפה, זה מטורף. ואיפה עצרנו לי? לא יודעת. בואי נראה להם. מפל. הגענו לסקף טאפל. אנחנו הולכים לעשות את המסלול הבא. ב-5 קילומטר בערך. אנחנו הולכים לבוא מפה, ואז פה לרדת במפה האדומה. הציוד הולך להיות ככה. עולים מפה. נעשה את הסיבוב הזה, נרד לפה, ואז עוד פעם נרד. אנחנו בדרך לסוורטיפוס. טוב, הגענו לסוורטיפוס, פה מאחריי. יש פה קשת, אני לא יודע אם מצליחים לראות את זה, אבל נוצרה פה איזושהי קשת. הנה לי, המים קפו, זה מטורף. כל הסלעים פה הם סלעי משושים שנוצרו בגלל שהלבה התקררה מהר, ואז הם התנפצו לצורה מאוד סימטרית. נספיק לראות את לגונות הקרח. לוקח לנסוע אליה שעה. אין מושג לאיפה הגענו. יש פה שעון חול. איזה שעון חול, על מה אתה מדבר? יש
פה שעון שמש. היה תענוג. בוא נרד מה נקודת הצפית המטורפת הזאת. את מאמינה שאנחנו פה בכלל? הגענו לסל. יש פה בתים של הוביטים, אנחנו לא בטוחים לאן הגענו ומה אנחנו רואים. רגע, אולי יש שם אנשים ואת מסתכלת להם לחלון. טוב, בואי נמשיך בזה, לא? יש מישהו בחלון? לא, זה כמו בית מזמן. וואה, כנסי. וואו. לי? וואו, זה קריפי. הייתי בטוח שיש מישהו ישן שם. Food consumption overnight inside the house is not allowed. מה? אסור לישון פה. הגענו לסל, הבנו מה זה הבתים האלה. זה כמו בתים ישנים שהפכו אותם למוזיאונים. איפה בישראל מישהו יגור בבית כזה? איפה? תראי לי בן אדם אחד. הגענו, לא לי? כן, תראה מה זה. אני באיסלנד, איפה אתם שאתם רואים את זה, אה? תצלם. טוב, הגענו לג'וקל ראסון, הידוע גם כלגונה. קרחונים. לגונה, את הקרחונים, תבינו למה, תראו. לא, זה לא אמיתי. זה לא אמיתי, אני פשוט לא אראה את הפנים שלי, אני אתן לכם, תראו מה זה. עכשיו תסתכלי על המצלמה. תסתכלי עליי בהילוך מהיר. טוב, אנחנו עוד מטיילים פה באזור המטורף הזה, מטורף ברמות. אני מרגיש כאילו אני באנטארקטיקה, איזשהו מודל לאנטארקטיקה. את כולם מצלמים, אז היא מרגישה ש... היא מרגישה שהיא מפספסת משהו. מה את מפספסת לי? את וואו. לי מצאת חבר? טוב, אנחנו עכשיו סגרנו 100 קילומטר נסיעה, לא, אפילו יותר, ושעתיים הגענו ל... The town or the guest no, house? No, the guest house. Dinka. Dinka? Yeah, you are. Ah, okay. באמת שם, הגענו למקום. הנה החדר. החדר נראה טוב מאוד. ככה זה נראה מפה. עיירה דייגים. בא לפה מטבח משותף, מגיע פה. כמעט מאובזר, חסר פה פלפל. שזה די מונע מאיתנו להכין דברים. הנה ארוחת בוקר שלנו. אנחנו רום 3. אתם רואים לרום 3? לרום 2 זאת הארוחה. פחות יש בננות. ויש מיץ. ויש ריבה. Son, let's go hunting. Hunting what? Son, hunting auroras. לא הצלחנו. הלכנו לצוד את האורורת. אורורס. אורות הזוהר הצפוני. לא הצלחנו. נסיים את היום ה... יום שלישי? היום השלישי של הטיול. כן, יום שלישי של הטיול. באיסלנד. את היום השלישי. זה רביעי, זה לא זה.
זה שני גם לא זה. את היום השלישי של הטיול בעסק.